שלום לכם מירושלים הקרה. אנחנו נועלים את הסיבוב הראשון כאן בטדי עם הפועל ירושלים מול הפועל חיפה. תפוקו, סרדל, יופי של כדור לממן ויופי של שער. 1-0 להפועל חיפה בפעם הראשונה שהם בועטים למסגרת השער של הפועל ירושלים. סרדל מבשל את השישי שלו להפועל חיפה, וחנן ממן כובש שער מספר 30 במדעי הפועל חיפה. 1-0 לחיפה. תשמע, מבצע אדיר, אדיר. איזה טכניקה. סרדל עשה העונה קפיצה ענקית ביכולת שלו. חדידה עם כדור ליהו, אגדה מחכה, שמש מחכה, בומשטיין עודף את זה, ואולי עכשיו כדור של שמש לחוץ. כדור של דור מלול קדימה, לא מדויק. גל מאיו עכשיו, הקפטן של הפועל ירושלים, אומר אולי אם אין חבר'ה בהתקפה אני אגיע לשם ואולי אני אעשה את זה, אבל אגדה עכשיו, בומשטיין עודף. זה בקורה, לא פוגע בבומשטיין בכלל. גל מאיו, חדידה, אולי עכשיו אגדה מחכה, שמש מחכה, שמש מגיע, ושמש מאיר את ירושלים. 1-1. לא חוגג. למה לא חוגג? כי שיחק פעם בהפועל חיפה, אבל יש מספיק חוגגים ביציע של הפועל ירושלים עם השער הזה. חד וחלק, נגיעה אחת שהולכת שטוח אל פינת השער, בומשטיין נכנע. הפועל ירושלים לא במקום האחרון נכון לעכשיו. עכשיו אושבולט מחכה לכדור הזה, גם זמיר מחכה לכדור הזה, פדידה בועט, וזה יהיה כדור קרן. שניר לוי שורק, סוגר עניין. אתה רואה את החיבוקים עם השופט, חלוקת נקודות.